מה קורה חברים וברוכים הבאים לעונה רביעית של חיי היוטיובר. אני רוצה רגע לבדוק אם אני יכול לעבור לחברת התקשורת הטובה יותר. רגע, זה לא בצ'אנלים, זה בקומפניז. אני לא יודע אם אני יכול לעבור. אני מפחד לעזוב את זה כאן, כי אז אני אהיה עוד פעם בבן. רגע, אני כן יכול לבדוק, אוקיי. אוקיי, אז בואו נעבור. עברתי לשם, שילמתי קנס לחברה הקודמת, אבל זה לא ביג דיל. עכשיו חזרתי סוף סוף לחברה הגדולה יותר, אז אנחנו שוב נקבל יותר כסף. $5 ל-1,000 צפיות. מעולה. אני מקווה ש... אני אוכל לעשות assignments וכאלה קצת יותר מהר, כי עד עכשיו אני לא מספיק לעשות אותם, פשוט יש יותר מדי דברים שאני אמור לעשות בשביל החברת התקשורת הזאת, אז למשל כרגע הם רוצים רק 300,000 צפיות שאני אעשה. בואו נלך לצלם איזה משהו. אני לא יודע בכלל אם יש לי משחקים שהם עדיין טובים. אני אבדוק עכשיו אם יש משהו, אם לא אני אקנה משהו חדש. בוא נעשה רגע ניו גיימינג וידאו, נראה מה קורה עם זה. טוב, עדיין יש לי את זה, אני יכול עדיין לעשות את זה. בוא נעשה גיימפליי, נראה בדיוק איך זה יעבוד. נתחיל טיפה ככה להזרים סרטונים. אנחנו בסטיישן... סטיישן 3 אנחנו. 4K. גם המיקרופון כאן חדש. וזהו, נכון? בואו נעשה סטארט ריקורדינג, נעשה נקסט. איפה? הוא הולך לפה. חשבתי שהוא הולך לצלם את זה במחשב שם או משהו כזה, אז קצת נלחצתי, אבל כן. טעות שלי. בואו נתחיל עם זה. מצלמה יש לנו כבר מקסימום, אנחנו מצלמים עכשיו סרטונים ב-4K, ככה ש... אני לא צריך כל כך להתעסק עם המצלמה כאן בכרטיסיות, אז אנחנו נתעסק עם דברים אחרים. נתחיל עם זה אולי, כי זה ייתן לי כאן יותר פוינטס, ואני גם צריך בלי קשר למלות כאן את הקלף הזה שהוא יחסית בעייתי. בוא נעשה פאני... מה זה? פאני קריטיק? או פאני קומנט? לא שמתי לב, אבל אוקיי. בואו נקפוץ לזה. כאן סגרנו, כאן כמעט סגרנו. פה אפשר לעשות אדווייס. לא שאני צריך את זה, אבל אין לי כזה משהו אחר. כאן אפשר לעשות פאני קומנט. אוקיי, זה קלף ממש מדהים, סוף סוף משהו שמסתדר טוב כאן. יש לי אקסטרה משהו? בקלפים כאן אין לי שום דבר. כי רציתי משהו שקשור לזה. אם אין לי משהו אחר, בואו נעשה את זה, ככה אנחנו נסגור את הסקריפט כאן. תראו כמה כבר במצלמה יש לי. בואו נעשה את זה, כי זה פשוט מתאים לשתי הקלפים שמה. בואו נעשה את זה. נעשה את זה, אין לי משהו אחר. אין לי קלפים כתומים, אני צריך לעבוד על הקלפים הכתומים שלי, אבל פה, סתכלו מה קורה. אני עושה set goodby, זה מכפיל לי, זה נותן לי 10. ביחד עם זה, יש לי 17, מעולה. עכשיו אנחנו נלך לערוך את זה. אני רואה שהופיע לי כאן assignment, אז אני אוכל לעשות זה. זה אגב לא assignment, זה נראה לי... יש לי כבר 2, פתאום הופיע 2. אז בואו נבדוק מה יש שם. אם יש שם event, אני אלך לעשות event, כי זה מה שאני בעיקר ממש צריך אותו.
זה נשים כאן. זה נשים כאן. סגרנו. אוקיי, בעצם סגרתי הכל, אז כאן עכשיו יהיה לי אקסטרה איזשהו קלף שאני יכול לשים. נראה מה מסתדר לי כאן. זה יסתדר לי לכאן. חסר לי עוד אחד, אוקיי. אז עוד אחד. בוא נעשה את זה. שם אותי על 41 מתוך 60. כאן, כמו שאמרתי, סגרתי את הכל. אז בוא נעשה את הדבר הזה. וחסר לי עוד נקודה אחת בשביל עוד קלף כחול. שזה בסה. הסיבה שכבר לא חסר לי, כאילו שהסיבה שחסר לי, יותר נכון, סליחה, את הרנדרינג פוינטס, בגלל שאני פשוט קניתי מצלמה וכאלה, זה אוכל קצת יותר מהפוינטס האלה. בוא נעשה פיקסיט, קיבלנו 5% יותר סאבסקרייברים, ואנחנו עומדים על 912 רשומים, אנחנו מתקרבים לאט לאט למיליון. אגב, כאן מבחינת הרשימה, בשביל להגיע לפחות למקום 50, כאילו לעבור את המקום האחרון, אני צריך לעבור את קייסון שיש לו 1,700,000. שהמקום הראשון זה כבר על 3,100,000, שזה מטורף. נתת חכה פה רגע. אני רואה שהם אהבו את הסרטון, אז אני אמור לקבל מלא מלא כסף ורשומים מהדבר הזה. אבל אני במודריישן פנלטי, בגלל שאין לי את האיבנטים. וכנראה גם בגלל הקונטנט אולי, אני לא יודע. אבל זה עדיין אמור להכניס לי הרבה. מבחינת הכסף, אין לי מה לדאוג. יש לי יותר ממה שאני צריך, ככה שלפחות בקטגוריה הזאת אני מסודר. בקטגוריה האחרת של הרשומים והכל, זה קצת אולי טיפה בעיה, לא כזה. בגדיל, אבל עדיין. כבר תראו כמה זה מכניס לי. נראה לי מעל 3,000 זה יכניס לי בכסף. 15,000 רשומים, יכול להיות שזה יגיע גם ל... הייתי אומר 20,000 יש מצב. אני אחכה שהסרטון הזה יסתיים, ואז אני אלך לעשות איזשהו איבנט. אני לא רוצה פשוט שהסרטון הזה ילך כפות. מה שכן, אני אלך ללמוד משהו, יש לי מלא כסף, כן? אז אני יכול לבזבז. כל אלה זה רמה 2. בוא נעשה וידאו ריקורדינג. כן, בוא נעשה את זה, נתחיל ככה טיפה ללמוד. אני יכול את האמת להגיד לזה שיעשה סרטון. אבל זה כבר לא טוב. קודם כל את זה אני אמכור. ואני אקנה על זה איזשהו משחק חדש ואני אגיד לו לצלם על הדבר הזה. זהו, זה הסתיים, נתן לי 3,000, מעולה, ו-18,000 רשומים. זה מקרב אותי עוד ועוד למיליון. יש לי גם משימה כאן בלי קשר להגיע למיליון רשומים. זהו, מספיק. לך לישון, עליתי רמה. יופי, בואו נראה את הפוינטס שקיבלנו. אוקיי, בואו נעשה את ההארדקור הזה. בעצם כל פעם שאני אצלם Adventure, Action, Simulation, כל מיני משחקים אחרים, זה ייתן לי עוד יותר לייקים. אבל זה לייקים, אני לא יודע אם אני רוצה לייקים, זה collaborations. זה לא מעניין. טוב, בואו נעשה את זה. מכל מה שיש כאן כרגע, זה לא כזה נשמע לי אטרקטיבי. בואו נלך נקנה משחק לקייסון שהוא יצלם על זה, ואני אלך לעשות איזושהי משימה או משהו כזה. Latest Releases. אנחנו ב-14, נכון? אנחנו ב-14, זה 8, 8, 6. זה משחק טיסה, אני לא יודעת כמה זה...
יקבל אצלי רשומים וכאלה, אבל אפשר לנסות. בואו נקנה את זה, נראה מה יהיה. גם ככה הוא הולך לצלם על זה, זה לא שאני מצלם על זה. בואו נעשה סלפי. ונעשה גם ציוץ. יופי, בואו נראה מה קורה כאן ב-assignments. אז יש לי איבנטים ויש לי assignments. אני רוצה רגע ללכת לאיבנט. בואו נלך לכאן. כבר עכשיו הם רוצים שאני אעשה את זה? טוב. ציפיתי לפחות לעשות סרטון, שהוא יעשה סרטון. קייסון, בזמן שאני עושה את זה, אבל האיבנט הזה פשוט מתרחש כבר עכשיו. אוקיי, no big deal, זה השקת משחק חדש, אז אנחנו ננסה לקבל אותו בחינם גם. ננסה גם לצלם איזשהו אינטרוויו, אם זה ייתן לי את האופציה, ככה שנרוויח מזה גם סרטון, כי הפס של הקונטנט שלנו הוא לא the best. הוא לא גרוע, אבל עדיף שהוא יהיה במקסימום, כי אם הוא יהיה במקסימום אני אוכל להיות במודריישן בונוס יותר מאשר פנלטי. זהו, הצגת המשחק הסתיימה. בואו נדבר עם הבחורצ'יק הזה, מה הוא ירצה ממני. הוא רוצה שאני אעשה בשבילו סרטון, מעולה. בואו נעשה ריקורד אינטרוויו. למה לא? אנחנו נתחיל עם זה. בואו נעשה את זה. פשוט ייתן לי די מקסימום בפוינטס כאן, וזה מה שאני בעיקר צריך בסרטונים שהם אינטרוויו. אני צריך בעיקר אודיו. בוא נעשה את זה כי זה מתאים לשתי הקטגוריות כאן. הפעם נעשה את זה כי אנחנו גם צריכים קצת פה. פה בעצם אנחנו כבר סיימנו. נעשה פאני קריטיק. זה ימלא פה, זה ימלא כאן. נעשה פאני קומנט. פה סגרנו, כאן סגרנו, נשאר לעבוד על שתי אלה. נעשה את זה, נראה לי שזה יהיה סבבה. עכשיו כאן אני יכול לעשות את זה. זהו, כמעט סגרנו. זה סגרנו, זה כמעט סגרנו. בוא נעשה דווייס. אני חייב לעשות, אני חייב לעשות את זה. לא מתאים לשום דבר כאן. פשוט ייתן לי יותר פוינטס כאן. ובתור קלף סיום הפעם אנחנו נעשה fade to black, כי זה פשוט ייתן לי ימבה של פוינטס כאן וזה יסגור לי את הכל כאן. מקווה שבעריכה זה באמת גם ייסגר ככה. בוא נבקש את המשחק. יופי, קיבלנו גם את המשחק. אז יש לנו מלא מלא דברים לעשות. הוא לא נתן לי את המשחק? לא הבנתי. הוא אמר לי שהוא נתן לי את המשחק. לא יודע, בוא נדבר איתו. אני לא חושב שהוא נתן לי את המשחק. הוא נתן לי סוג של הנחה. אבל אני את האמת רציתי את המשחק בחינם.
האמת אני לא יודע, לא ממש הבנתי אם קיבלתי, לא קיבלתי את זה. לא משנה. בואו נצטלם. גם אם אני לא אקבל את המשחק הזה, שיש לי שתי משימות לעשות גם ככה לאנשים אחרים כאן והכל. יש לי גם לעשות את הדבר הזה. אז יש לנו מה לעשות. אני אגיד לאחד, לקייסון לעשות אחד מהדברים האלה כאן. אז הם כן, אוקיי, אז הוא כן נתן לי את המשחק. נתן לי שתי משחקים? אין לי מושג. אני לא יודע בדיוק מה הוא נתן לי כבר. אומני דירקשנל, סטארט אדיטינג. נעשה נקסט. הוא נתן לי שלושה משחקים? לא, לא, סליחה, סליחה, חברים, סליחה. זה אחד אמור להיות משחק, ושתיים זה אמור להיות מהמשחקים שזה כאילו אסיימנט. טעות שלי, התבלבלתי, חברים. ממש ממש מתנצל. בואו נשים את זה כאן. את זה נשים כאן. את זה נשים כאן. סגרנו כאן, סגרנו כאן. רק על אלה לעבוד. את האמת אני יכול להעיף את זה. ואני יכול לשים את זה במקום, כי ככה זה יסגור לי את זה. וכאן אנחנו פשוט ננסה לדחוף משהו מהכרטיסיות האלה. אני אנסה את זה רגע קודם. אם אני מעיף את זה ואני שם את זה, הכל סגרתי את זה ממש טוב. סגרנו, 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 מעולה. עושים בום כבום, לזה אין לי פוינטס, חסר לי אחד, 46 מתוך 60. לא יודע, נראה, מקווה שיהיה בסדר. סקור תאמת סבבה, לא שברנו רקורד חדש, אבל זה סקור די גבוה בשבילי. עכשיו אני אגיד לו שיעשה סרטון. מה? שתי משחקים? אבל זה לא משימה. זה משימה. אז מה זה שתי המשחקים האלה? אני לא יודע. קצת מבולבל. כי אחד מהמשחקים זה כאילו מה שקיבלתי בחינם, אבל השני אני לא יודע מה זה בדיוק. אין לי מושג מה זה. זהו, שילך לעבוד. בינתיים שהוא עושה את זה. כאן מבחינת ה-monthly goals אנחנו עשינו את מה שצריך. בחודש הבא הם ירצו כבר שאני אעשה assignments. בינתיים אני אלך לישון. ואז נעשה moderate comments שהוא יתעורר. הוא בינתיים ילך לעבוד. זה כבר מכניס לי הרבה רשומים. אוקיי, לא ציפיתי לזה. הוא הלך בינתיים לעבוד שם על הסרטון, לערוך את זה והכל. אני רואה שזה מכניס לי ממש הרבה רשומים. לא ציפיתי לסרטון אינטרוויו לקבל ככה. אנחנו עוד הפעם במודריישן פנלטי, למרות שהמדדים שלי הם מלאים. כמעט לגמרי. וזה בעיקר כנראה בגלל שהקונטנט אולי הוא ממש נמוך, אני לא יודע. תראו את הסקור שלו, כבר מתקרב לאלף. גוד ג'וב, קייסון. גיא, קייסון, גוד ג'וב. לא ציפיתי ממך לדבר הזה. בוא נראה רגע את הפרופיל שלו. נעשה רניו קונטרקט לעוד חצי שנה. סרטון שלי בדיוק הסתיים. הכניס לי 21. רגע, מודרייט קומנס. זהו, זה נכנס לכאן. יש לנו מלא כסף. הסרטון שלו לא בטוח שיכניס לי הרבה. הנה, עכשיו אנחנו במודריישן בונוס. עכשיו אנחנו במודריישן בונוס. מעולה.
אני יכול להגיד לו את האמת שיעשה את הסרטון למשחק השני שאין לי מושג מה זה? למרות שלא, ההתעניינות שלו לא טובה, בוא נעשה את זה. שיעשה על המשחק החדש הזה כי זה התעניינות 105 כוכבים. אז לך תעבוד על זה. סטיישן 2, אוטומטיק, נקסט, לך תעבוד, שעשינו כבר עוד סרטון, ובזמן הזה אני אלך לסיים את הקורס הזה כנראה. זה מכניס לי אחלה בכסף, אבל לא מכניס לי רשומים. אז לא נרוויח ממנו כל כך הרבה מקסימום. באתי להגיד מקסימום נגיע לאלף, אבל גם זה לא. קיבלתי כסף מזה, בתור משימה. הסרטון הזה אולי אמור להכניס יותר. למרות שהסקור יותר נמוך, אבל הסרטון הזה אמור להיות יותר טוב. נחכה שיעשה רנדרינג, הפס של הקונטנט ממוקסם. נעשה רגע מודרייט לקומנטס, ואז נחזור לסיים את הקורס. עכשיו כאן בקלפים, בואו נראה רגע מה קורה כאן. יש לי 1500, כל זה יקר. בודי קארדס, מינוס, מינוס, מינוס. זה פלוס, זה פלוס. כולם עם מינוסים, טוב, אז אני לא אקנה בינתיים שום דבר. רציתי לקנות משהו שקשור לקלף של הצהוב. סליחה, של הכתום, של הפרפורמנס. אבל אני רואה שכרגע אין לי משהו טוב. הנה, אתם רואים, זה כבר מכניס לי יותר רשומים. עדיין לא כזה הרבה, אבל זה הולך לשים אותי בקצת מעל 950 אלף רשומים, שזה מעולה, סוף סוף בפרק של היום קצת עלינו ברשומים. פרק שעבר היה קצת בעייתי, פרק הזה קצת יותר טוב. אם זה ימשיך בדרך הזאת, אז יש מצב שבפרק הבא נגיע למיליון רשומים, אני ממש מקווה. זהו, סיימנו את הקורס. זאת האמת, עדיין מקבל רשומים. כבר לא במהירות כזאת גבוהה, זה אמור לעצור עוד מעט, והנה זה בדיוק קצר. 7,000. את האמת, סבבה לגמרי. עכשיו אני גם צריך לעשות סלפי ולצייץ בפיפר, כי אני רואה שהדבר הזה מתחיל לרדת כאן. בוא נעשה פאבליש מסאג'. נעשה עוד אחד אפילו. יופי, עכשיו אנחנו במדדים ממש טובים. אני ממש שמח. בפרק הבא אנחנו נלך לעשות כנראה assignments בעיקר, ויש מצב שנעשה גם איבנטים. בגלל שבדיוק יתחיל חודש הבא, בפרק הבא יהיה לנו כאילו כבר תחילת החודש, אז זה אומר שאני חייב להתחיל לעבוד על כל מיני בקשות של החברת תקשורת שאני אוכל בעצם להמשיך להישאר בחברה הזאת. אז זהו חברים, אני חושב שאנחנו נסיים כאן היום, אז תודה רבה שצפיתם. אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות סאב ולייק, ואני אראה אתכם חברים בסרטון הבא.